אנחנו חיים בעידן של שווקים דינמיים, של גלובליזציה, עידן שבו אירועים משבשים ומשברים קורים כעניין שבשגרה. רוצים להבין יותר את העולם שבו אנחנו חיים? הכירו את תוכנית ה-MBA בקריה האקדמית אונו. תוכנית ה-MBA מציעה ארגז כלים אמיתי להבין ולהתמודד עם האתגרים הללו. תוכנית ה-MBA בקריה האקדמית אונו מיועדת למי שרוצה להתקדם ולהתמקצע בארגון שבו הוא עובד או מבקש להתקדם לתפקידים בכירים יותר. בתוכנית ה-MBA באונו הדגש הוא על אקדמיה יישומית. כלומר, מטרתנו בתוכנית היא לספק לכם הסטודנטים כלים ומיומנויות עדכניים להתמודד עם אתגרי הניהול החדשים והישנים בעידן זה. כמובן, עם המרצים הטובים בארץ. אנו מציעים מגוון רחב מאוד של התמחויות, רובם ייחודיות וקשורות לעולם הדינמי והמשתנה שבו אנחנו חיים. ניהול מערכות מידע ודאטה סיינס, אסטרטגיה חדשנות ויזמות, מימון ושוק ההון, ניהול השיווק והפרסום, ניהול משאבי אנוש, ניהול פארמה ומערכות בריאות, ניהול הספורט, מנהל ומדיניות ציבורית, ניהול הארגון, סייבר סקיוריטי ופורנזיקה, אקטואריה וניהול סיכונים וייעוץ ארגוני. התוכנית תאפשר לכם להמשיך ללימודי תזה, אם תרצו, בהנחה שאתם שוקלים להמשיך לדוקטורט. התכנים הנלמדים בתוכנית הינם בחזית הידע בתחום, והם עוסקים בין השאר ביזמות, חדשנות, מנהיגות, שיווק דיגיטלי, דאטה סיינס, פינטקס ועוד. תוכני לימוד אלו הינם חלק מהיכולות שלנו להתכתב באופן שוטף עם המגמות בעולם העסקים, והם מבטאים את השאיפה שעם סיום לימודכם אצלנו תהיו רלוונטיים ביותר בשוק העבודה. תוכנית ה-MBA של הקריה האקדמית אונו נלמדת בקמפוסים בקריית אונו, בירושלים ובחיפה. פריסה רחבה זו, יותר מכל מוסד אקדמי אחר בארץ, תאפשר לכם ללמוד בקרבת הבית או מקום העבודה שלכם. כמו כן, לנוחיותכם, אנו משלבים לימודים בזום עם לימודים פנים אל פנים, פרונטליים בכיתה. למרצים שפגשתי בלימודי התואר השני למנהל עסקים בקריה האקדמית אונו, בשילוב מנצח של ידע אקדמי תיאורטי נרחב וניסיון מקצועי עסקי ממשי מהשטח. לעתים קרובות מצאתי את עצמי כבר למחרת השיעור משתמשת בידע ובכלים שקיבלתי בתואר בצורה שאפשרה לי ליצור גם הצלחה עסקית בקריירה שלי וגם לתרום לארגון שאני עובדת בו. השילוב בין עבודה ולימודים ב-MBA באונו היה לי נוח מאוד ופרקטי. התוכנית מתאימה לאנשים שנמצאים כבר במסלול הקריירה ואפשרה לי באופן אישי ליישם בעבודה את מה שלמדתי בכיתה, וזה העצים באופן עיקר את החוויה בשני המקומות. בתואר השני רכשתי כלים אמיתיים להבנה עסקית רחבה, וזה אפשר לי להתקדם לתפקידים בכירים עם השנים. שמעתם מה שאורנה וקרן אמרו? בואו להירשם.